אז יש את המחלים האלה, 1, 2 ו-3, ואלה בריטים. למתו של דבר, המחל הזה היה דאבל, היה עוד אחד כאן. הנה הסטנד שלו נמצא כאן, זה. סטנד של המחל הנוסף. בשנות ה-60, כפר הנוער ניצנים, מחר מחל אחד, בשביל ברזל. כשהקבלן הגיע לקחת את השני, כבר לא השתלם לו מבחינה הזאת של לפרק, והשאיר את זה. ומזלנו הגדול שזה נשאר, והיום הוא, כפי שאתם יודעים. גם זה הם ככה גבעת המחלים, שזה שייך למחנה הבריטי, וזה מחל חדש שנבנה על ידי כפר הנוער ניצנים כבר, לא הקיבוץ ניצנים. אתה יודע? תפקידו משהו משהו. כן, ניתן לזה כעת, מה שחשוב פשוט נעשה לנו קצת סדר כזה. אני אומר, מחנה בריטי, כל האזור שאנחנו נמצאים בו היה מחנה בריטי כאשר קיבוץ ניצנים הוקם ב-1943. המחנה הבריטי היה מהפרדסים שם, יש עדיין שרידים שלהם, נמשך כל האזור של הכביש המזרחי שם של ניצן, וירד עד כמעט לצומת למטה, יש שם גם שרידים עד לפרדסים של קיבוץ ניצנים. מחנה הספקה ענק שקם ממש בתחילת מלחמת העולם השנייה, כמחסן הספקה של הבריטים לכיוון מצרים, וקשר של הספקה מפה למזרח עד לכיוון עיראק, מפה למצרים, יש להם פה בהחלט מרכז חשוב מאוד. בריכת השחייה שנמצאת שם על הגבעה למעלה, נטושה, היא במקורה היא בריכה בריטית, שנבנו אותה הבריטים. אוקיי. רגע. עד שם היה מחנה, עד גבול הבריכה היה מחנה הבריטי. ב-1942, האדמות של הארמון, הבית הערבי, עם סביב כ-2,000 דונם של אפנדי ערבי בשם סורבאג'י, מכר את האדמות לקרן הקיימת. סיפור לפני עצמו, נחזור אליו באחד הימים בסיור שם. ואז המוסדות מעלים להתיישבות את הגרעין שקראו לו ניצנים, שקודם לכן ישב במקום שכוח אל בכפר שמריהו, והביאו אותם כאן להתיישבות. והם מתיישבים בארמון. היה להם יחסי גומלין מאוד אדוקים עם הצבא, הבריטי. כאשר הבריטים עוזבים כבר בתחילת 47, הבריטים מתחילים לפנות את... בסוף המלחמה המחנה הזה כבר היה ריק, אבל לאט לאט הם הולכים ומפנים. סוף 47, כמעט שנה לפני פרוץ ה... אמצע 47, ממש שנה לפני פרוץ הקרבות, רוב המחנה הזה היה כבר נטוש. ואז הקיבוץ הלך והתרחב על לתוך שטחי המחנה הצבאי. והגיע עד לאזור הזה, והגיע אפילו עד לעמדה שנמצאת שם למטה. הוא הפך להיות קיבוץ ענק. והם, הרבה מאוד מבנים של המחנה הבריטי היו כאן. האחרונים האחרונים נהרסו רק עם ההכנה שהמדינה התחילה להכין פה את הבנייה של אחת השכונות. היה פה מבנה חדר אוכל ענק. אבי מכיר אותו עוד, קירות של 80 סנטימטר. מבנה מאוד מסיבי, אבל... החליט המתכנן שישב מתחת לפלורוסנטים איפשהו בירושלים באבחת קולמוס, למחוק את הכל ונבנה מה שנבנה. סיפוריים ככה של הגבעה הזאת, איך הוא משתלב בחיי הקיבוץ, כאשר קיבוץ ניצנים כבר הבינו שהולכת להיות פלישה של צבאות ערב, בקיבוץ עצמו. הקיבוץ של אותם ימים זה לא מספר קבוע. יש חברי הקיבוץ שגרים פה, יש חברי הקיבוץ שנמצאים מחוץ, יש מתנדבים שמגיעים, יש הכשרות שמגיעות, זה אקורדיון. אבל כל הזמן היו סדר גודל של 100-150 איש במקום, לאורך התקופה. הקיבוץ כבר נמצא באזורים האלה, ובהיערכות לקראת המלחמה מכ"ט בנובמבר, בסדר? כ"ט בנובמבר, ההכרזה באום, או החלטה באום לחלוקתה של ארץ ישראל למדינה ערבית ומדינה יהודית, אנשי ניצנים כבר מרגישים את הלחץ של הכפרים הערביים שיש פה מסביב. כפר ג'וליס בצומת, העיירה איסדוד שנמצאת כאן, הכפר חממה, מג'דל, בדרס, סביב כפרים ערביים, והם כבר מרגישים את הלחץ.
שקודם לכן אם היו יחסי שכנות, עכשיו אלה מרגישים שהנה הבריטים יוצאים ואנחנו נגיע ונעיף אתכם וניקח פה כל חתיכת ברזל וכו'. והקיבוץ מתחיל לבנות עמדות סביב. יישוב ענק הופך להיות ללא שום פרופורציה לקבוצת האוכלוסייה שלו. ומבצרים את הגבעה הזאת כאן במספר עמדה אחת כאן ואת העוד עמדה כאן ועוד עמדה נוספת שנמצאת למרגלותיו. בעצם, כאשר הקיבוץ נקלע לתוך הסערה של המלחמה, עכשיו שנעשה תאריכים, נגיד נובמבר 47, החלוקה באום. הבריטים עוד נמצאים בארץ. ואז יש לנו את דצמבר 47, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל, אמצע מאי, 5.5 חודשים, הבריטים עוד נמצאים בארץ ישראל, יש שלטון. אבל הם כבר לא מנהלים את כל המרחבים, הם בעיקר שומרים על המחנות שלהם, שומרים על עצמם, באזור המחנות שלהם בקריה, באזור בשרונה, שהקריה היום, באזור נמל חיפה, ופחות פחות במרחבים, וכל אחד עושה מה שהוא רוצה. ואכן היו פה הרבה מאוד התקפות של הכפריים מסביב על הקיבוץ כאן. אם אתם רוצים רגע אחד לדמות את המיקום של קיבוץ ניצנים ב-1947 כאן, אפילו מ-42 ו-43 ואילך, לדמות אותו, קחו אותו עכשיו, שימו אותו בערך בהר ברכה למעלה. מבלי שיש את כל היישובים מסביב. ככה היה קיבוץ ניצנים, סביב סביב, כפרים ערביים, והוא נמצא פה גם יד מרדכי, במידה רבה באותה מידה, אבל לא היה שום קשר איתם, זה מרחק של 30 קילומטר, וכל יישוב היה חי לעצמו ודי מנותק. ב-15 למאי 1948, כשהבריטים עוזבים ופורצת המלחמה, הצבא המצרי פולש לארץ ישראל, הוא נעצר ביד מרדכי מספר ימים, וכעבור שבוע הוא מתקדם צפונה. יום שבת, 29 למאי, עוד מעט, 29 למאי, מי נולד במאי? 29 למאי, 1948, יום שבת, זה יוצא. על המגדל הזה למעלה היה פה סולם שאפשר היה להגיע למעלה, סולם הורד מתישהו, שאני עוד זוכר שהוא היה סולם, כדי שילדים לא יתאפסו. צופה למעלה מפה, מהמגדל למעלה, לעבר הכביש הראשי, והוא מדווח למפקדת גבעתי, שנמצאת בבית דרס, סמוך לבאר טוביה, כל שעה עגולה, 200 כלי רכב ומשוריינים פונים צפונה, 400, 600, 800, בשעה 4:30, 5 אחר הצהריים, באותו יום שבת, מדווח הצופה פה מניצנים, שעל פני ניצנים חלפו צפונה מעל 1,200 כלי רכב ומשוריינים מצרים צפונה. המפקדה בגבעתי, ישב אחד מקציני המטה שם ואמר למפקד החטיבה שמעון אבידן, נראה לי שהצופה מניצנים לקה בראשו. לקה בראשו זה מכת שמש, לא חלץ וחלילה. אומר לו, מדוע אתה אומר? אומר לו, 1,200 משוריינים צפונה. הרי ראש, מאז הבוקר הם מדווחים, ראש הטור כבר צריך להיות בראשון. וראשון לא מדווחים שום דבר. ואפילו לא קיבוץ יבנה לא מדווח שום דבר. הסיפור הוא באמת שהם נעצרו מספר קילומטרים מכאן, סמוך לעיירה הערבית אזדוד, אספת הנחל, נחל לחיש, סמוך לגשר שהיום אנחנו קוראים לו גשר עד הלום. הוא נקרא כבר אז, ממש שבועות תוך כדי המלחמה, עד הלום, שם נעצרו הצבא המצרי. סיפור בפני עצמו, למה הצבא המצרי נעצר שם, שווה טיול, סיור נפרד לרשותך. כאשר המצרים נעצרו שם כעבור שבוע, והם חולפים על פני ניצנים, וניצנים נמצאים פה במצור. מה עושים? שואלים את עצמם החברים. הרי לא כולנו מגויסים, לא כולם היו חיילים. את הילדים כבר פינו במבצע שקראו לו מבצע תינוק. את חלק גדול מהאנשים הוציאו אותם גם כן, שאין טעם שאנשים יישארו בתוך החזית. אבל החליטו בניצנים, בקיבוץ כאן, שעשר נשים תישארנה.
והם אמרו, כל הזמן דיברתם על השוויון זכויות, ואנשים יכולות לעבוד בשדה, ולעבוד ברפת, ולשמור בלילה, ועכשיו שיש מתח, אתם אומרים לנו להתפנות ולכת לשמור על הילדים בעורף. לא, אנחנו נשארות. הם עשו כאן עץ אופלי, כי כולם רצו להישאר. ומי שזכתה, שמחה, אמרה, אני נשארת. מתוך הנשארים, אחד שזכתה גם כן, קראו לה מירה בנארי, והייתה אם לילד בן שנתיים באותם ימים, והיא יחד עם 10 בנות נשארות כאן. סוף הקרב, הידוע, ש3 נשים מה10 נהרגו מתוך כל ה33 חללים של אותו יום קרב כאן בניצנים. הגבעה הזאת שאנחנו נמצאים בה עתה, היא הופכת להיות אחד המשלטים החשובים של קיבוץ ניצנים. בתאריך השישי, בשביעי לשישי 48, זוכרים, ב-29 למאי הטור עבר, כעבור פחות מ10 ימים, כעבור 8 ימים, המציעים שנמצאים דרומה מכאן חוזרים ומחליטים לנקות את כל מה שיש בעורפם. והם תוקפים את הקיבוץ. מה? הם צפונה, הם מחליטים לנקות מה שיש דרומה. מה שיש בעורפם דרומה, הם מחליטים לנקות, ואז הם תוקפים את הקיבוץ. ההתקפה של הקיבוץ התחילה מפה, מגבעת בית הקברות, הרכס של בית הקברות. עד לשם מגיעים טנקים, 4 טנקים מצריים, ומתחילים להפגיז את היישוב. בין הטנקים, בין טנק לטנק, היו מרחק של בערך 30-40 מטר, 50 מטר, וביניהם יש נושא גייסות עם מקלע ברן כזה ענק. אני אומר לכם עכשיו את המשפטים האלה, טנק, 4 טנקים שתוקפים עמדות מפח כאן, תוקפות את היישוב. אז אנחנו אומרים, נו, היו טנקים. נושא ברן, שזה מקלע כבד, בריטי. נו, הנושא ברן, בסוף ניצחנו את המלחמה. צריך לנסות להבין רגע אחד, להיכנס לתוך הראש של אותם ימים. כששמעון אבידן אמרו לו, מה שאמרו לו הצופה מניצנים, הוא יצא לשטח עם ג'יפ, עם 2 קציני מטה, והגיע לאיפה שהיום מושב שדה עוזיה, צומת אימונים, קצת לפני כן, על אחת מגבעות הקורקר הגבוהות, הוא יורד מהג'יפ, שמעון אבידן, איש מאוד מורך, איש צבא, הוא יורד מהג'יפ, הוא מאהיל בידו, והוא רואה את כל השטח של מרגלות הכפר בצבא מצרי פרוס, והוא אמר את המשפט הבא, שאני שמעתי את זה ממנו, הוא אמר, אני פוחדתי. אמרו לו לימים, שמעון, אתה פוחדת? אז הוא אמר, לי היה רק רובים. חטיבה שלמה שפרוסה מניצנים, דרך נגבה, גד גלאון, עד פעתי בית גוברין. הכפר לא היה בקיבוץ, גד גלאון היו. זאת החטיבה שלי, משם פרוסה לעבר חולדה. אין לי כוח שיכול לתקוף. גם אין לי שום דבר אנטי-טנקי. בכל החטיבה הזאת היו 4 סוגי רובים. סטנים, צ'כים, רובי איטלקי, ואיזה עוד איזה סוג אחר של רובה. זאת אומרת, אפילו תחמושת לא אחידה לא הייתה. זאת אומרת, הוא מסתכל על כל הטור הגדול הזה, והוא אמר, איך אנחנו בולמים את הטור המשוריין הזה? עכשיו, כשאנחנו יודעים ששמעון אמר, שמעון, ככה קראו לו, שמעון אבידן אמר, אני פוחדתי, מפקד החטיבה האגדי של גבעתי באותם ימים, צריך להבין מה עושים פה אנשים ורואים טנקים שיורקים עליהם אש. בואו נתקרב פה רגע אחד, נראה מה משמעות העבודה של הטנקים האלה. תסתכלו, אתם רואים דבר כזה? זה פגז שפגע כאן. עם הקיר הזה הוא רק ניתץ אותו. כשדבר כזה, פגז כזה מגיע לבית רגיל, אתם יכולים להבין מה יכול לקרות. זה פגז של הטנק. העסק הזה היה מפורק יותר, קיבל חיזוק לפני כמה שנים. בואו תסתכלו כאן, בואו נרד רק לראות את המשמעויות.
תסתכלו רגע אחד הברזל עד עתה, וכאן סוכם שלא לא לגוע בזה, להשאיר את ה... אתם רואים? דבר כזה, זה שוב פגז שמנתץ. בואו נעבור לצד השני וניכנס בבקשה. דבר כזה, פגז ועוד פגז מפרק את הכל, הם ניסו להפיל את המגדלים, פה קיבלו קצת חיזוקים. אני מודה להגיד שאני תמיד התנגדתי לגוע בזה, אבל תמיד בא איזה חכם שלמד בטכניון, קונסטרוקטור, ואומר, לא, מה פתאום, אני לא מוכן לקחת סיכון. ואז כל פעם היו עושים איזשהו חיזוק קטן. כלומר, אני אומר, זה לא בימים האלה, זה לפני 20 שנה בערך, הדברים האלה חוזקו, כשעוד הכפר היה, והתחושה פה היא תחושה נוראית להיות כאן. המצרים מצליחים עם הטנקים שלהם להתקרב, לקראת השעה 10, אחד מהטנקים המצרים מצליח להגיע פה לגבעה. ואחד הלוחמים מהעמדה למטה יוצא החוץ החשוף וזורק עליו במרחק של 3 מטר. כל הטנק בער, אבל זה בערה של דלק שכעבור 3-4 דקות הכל נגמר. כשהטנק מגיע לכאן, הוא כבר מדווח למפקדה שלו שהוא הצליח להגיע למבצר, כאילו לכבוש את המקום. זה מעניין מה שאני אומר לכם, כי זה קשור אחר כך, כי את ההודעה הזאת של הטנק הזה, הקשר בגבעתי, קלטו אותה. אחר כך נותן לנו, משלים לנו הרבה מאוד סיפורים אחרים. לאחר שהטנק הזה נדלק, נסוג, כעבור שעה, שוב פעם הם תוקפים את הנקודה. לקראת השעה 11 בקירוב, הגבעה הזאת נופלת. מפקד הנקודה בשם אברהם שוורצ'טיין, נותן פקודת נסיגה לעבר מקום שנקרא חדר האוכל. זה אותו מבנה גדול שסיפרתי לכם עליו, מרחק של... היום הוא נמצא, הוא היה בעבר איפה שהימיה, קצת אחרי הימיה, ממש בחנייה, איפה שהחנייה של הימיה מאחור, שם היה המבנה. מבנה ענק. אברהם ניסוג לשם, לכעבור זמן שהוא ראה שהוא לא מצליח להחזיק מעמד, ניסוג עם אנשיו לארמון. כמה היו בערך? בארמון כבר התכנסו כל האנשים, בערך 100-105 אנשים. חלקם אנשי הכשרה, מחלקה אחת של גבעתי שבאה לתגבר אותם. כשאנחנו אומרים מחלקה של גבעתי, אז אנחנו מדמיינים לעצמנו, זה אנשים שהתאמנו 6 חודשים לפני כן וכו', ושיש להם מיטב הנשק. זה אנשים, רובם ככולם היו עולים חדשים שהיו בין 3 שבועות לחודש וחצי בארץ. ירדו מהאונייה. לא, קללות ברוסית וביידיש. ירדו מנמל חיפה, שלחו אותם לצריפין, מצריפין חיילו אותם יום-יומיים, אימונים בנשק, שמאלה-ימינה, מה שיש, ומיד ציוותו אותם, וצריך להבין את הימים ההם, כל היחידות הצבאיות היו מדוללות כבר. כבר בארץ כבר ישנה מלחמה שנמשכת 5.5 חודשים. יש הרבה מאוד חללים לכל המסגרות וצריך למלות את השורות, ואלה העולים החדשים באים וממלאים שורות. כל המחלקה הזאת של חוץ מאברהם שוורצ'טיין והרופא, שהם היו ילידי הארץ ותיקים, ואנשי הקיבוץ שהיו יחסית ותיקים, השאר כולם זה עולים חדשים שנמצאים זמן קצר בארץ. כולם מאירופה? מה? כולם מאירופה? אני פגשתי 2 חבר'ה מרוקאים מרתק, שהם היו בעמדה ליד ניצנים, ואחד כמעט 40 שנה לא הגיע, ביטון, והוא בא באחד הימים, הוא ממש מתרגש, והתחיל ככה לספר, והוא אומר, מה רצו ממני? הייתי 3 שבועות, לא ידעתי איפה אני נמצא, בלי הורים, בלי כלום, מיד התגייסו אותי לגבעתי והגעתי לניצנים, ככה. הוא היה פה 4-5 ימים לפני המלחמה, לפני הקרב הזה כאן. זאת אומרת, גם כשאנחנו... סליחה? גם ניצולי שואה הביאו אותם. כן, ניצולי שואה, הכל, כולם הגיעו. זה סיפורה של הגבעה. אנחנו רוצים להמשיך מפה לעבר השער, ששם התחיל הסיפור, דרך השער בכניסה לניצנים. הגבעה, כאמור, לקראת השעה 11-12 של אותו יום, בשביעי לשישי, נופלת. הקרב ממשיך לכיוון הארמון, ורק לקראת השעה 4:30 בקירוב, הקרב הוכרע וניצנים, אנשי ניצנים נכנעים בהוראת המפקד אברהם, וסיומו של הסיפור נעשה את זה פעם אחרת שמה ונשלים את הסיפור שם. למה
הבריטים לא בנו את המגדל שלהם בנקודה הגבוהה ביותר של הגבעה. למה הם הלכו לצידה? אה? מה שתוכנית עליהם על המקום? לא, אז למה לא בנו את זה כאן? למה לא שמו את זה פה, את הנקודה הגבוהה? הם מרוויחים עוד מטר. כי פה היה קבר שייך. איפה הוא היום? למטה. אין קבר שייך. הנה, אתם רואים, לקחו פה בדיקות בטון עכשיו. בתוכנית שלנו פה, לשקם את כל הגבעה הזאת, לעשות פה גן יפה, ולעשות פה עלייה למעלה, ולהשתמש בנקודה למעלה כתצפית. פה תצפית רואים ממעלה אדומים ועד לקפריסין, ששניים מחברי ניצנים נפלו בה. במשך שנים הייתה העמדה קיימת, נהרסה עם השנים, וחתיכת מתכת שהמסגר עשה הייתה דבוקה כאן. לפני שנתיים הגיעה אליי בחורה בשם יעקובה. למה קוראים לה יעקובה? על שם האבא שלה. האמא שלה, נחמה, הייתה בהיריון כשאבא שלה יעקב נפטר, וכשנהרג כאן במלחמה, וכשהיא נולדה כמספר חודשים אחרי המלחמה, אז נחמה החליטה לקרוא לילדה שלה יעקובה. יעקובה או יעקובה. זה השם שלה. היא באה אליי, אמרה לי, יאיר, חשבנו שאנחנו נשאר צעירים, אבל אנחנו כבר לקראת גיל 70, ו... אני רוצה להנציח את אבא ואת שרשו ואת אליהו. מה אני יכולתי להבטיח לה? אם היא אמרה, אני מוכנה לבוא ולבנות ולעשות את הכל. אמרת לה, קחי נייר, נתתי לה צאת הלב. אמרת, תעשי. אז עשו את זה. יוזמה ברוכה, אמרתי. מי שבא להנציח את ההורים שלה, בסדר, זה ישתלב. הם מגיעים לפה לזיכרון. כמובן, בטח, כל יום. מי הם? מה הם האנשים האלה? הילדים של, הם חברי הקיבוץ. כן, חברי הקיבוץ שנהרגו כאן בעמדה. ביום קרב בניצנים נהרגו 33 אנשים, 4 נהרגו בימים שקדמו למלחמה, סך הכל 37. מתוכם 18 חיילי גבעתי והשאר חברי קיבוץ. תראו לעצמכם קיבוץ כזה קטן, שהוא מקבל מכה כזאת של... סיפור כואב. מיום הנפילה עד שבאו לאסוף ממש בצורה מסודרת הרבנות לקח 5 חודשים. זאת אומרת, השטח היה שטח כיבוש מצרי, המצרים עזבו את הנקודה, והכפרים מסביב בזזו, התעללו, עשו מה שעשו. אתם מתארים לעצמכם שכשאנשי הרבנות הגיעו לכאן כעבור 5.5 חודשים, אספו את כל מה שיכלו לאסוף, הם לא אספו את הכל. כשאנשי ניצנים מגיעים, חוזרים מהשבי כעבור 9.5 חודשים, הם באים לכאן פעם נוספת עם אנשי הרבנות ועוברים. עכשיו יש מישהו שהיה כאן ויודע איפה היו האנשים ויודעים איפה לחפש. אז אתם מתארים לעצמכם שקודם אמרתי לכם, הצופה מניצנים, אף אחד לא יודע שהוא נשאר למעלה. הוא נהרג והוא נשאר למעלה כל 9.5 חודשים. אז מישהו אמר, רגע, מה עם הצופה? עלו למעלה והוא... הקיבוץ באו לכאן, היו לילה אחד כאן, אחרי שחיפשו ועזרו לאנשים לחפש, והם החליטו בבוקר למחרת שהם לא... הם רוצים להמשיך לגור כקיבוץ, לבנות קיבוץ חדש, אבל לא כאן. ואז הם הלכו מעבר לגבעה, מעבר הכביש, לאמיתו של דבר, אנחנו תושבי האזור נכיר את הניואנסים. הם לא התחילו שם את הנקודה שלהם. הם התחילו בזמורות. כשאנחנו נוסעים לכיוון צומת הודיה, נכון? יש פנייה שמאלה, יש שם כמה בתים וחווה. בסדר? שם הם התחילו את הקיבוץ שלהם, שם היו בערך 2 והיו באים כל הזמן, כל בוקר, לעבוד, להקים את הנקודה החדשה. אוקיי? איפה שזה נמצא היום, הקיבוץ מאז. המבנה הזה קוראים לו הימייה, הוא אכן שימש כבית ספר ימי. בהתחלה זה היה בית ספר חקלאי בלבד כפר הנוער ניצנים, שהוקם ממש בסוף 49, כבית ספר חקלאי.
ויותר מאוחר, בשנות ה-60, הוסיפו מגמה נוספת, מגמה ימית. בזמנו אמרו שאנחנו רוצים בארץ, יהיו לנו מהנדסים יהודים, ויהיה לנו ימאים יהודים, וכו' וכו'. לא, ב-67. בשנות ה-60, כן. ואז הייתה מלכת הולנד, יוליאנה, תרמה את הכסף לבנייה של הבניין של המגמה הימית, ו... שימו לב לאדריכל, מה הוא עשה כאן. אם אתם מצליחים לראות בעין שלכם מה בלתי, יש פה מזווית מסוימת, צורה של אונייה. הצלעות כאן והחלק העליון שזה מגדל הפיקוד, יש לזה את איזושהי צורה של אונייה, וזה נשאר כמבנה לשימור. מפלס הקרקע פה היה כאן. כל העסק הזה זה מילוי. אז ככה, דמיון, אתה צריך מפה לגבעת המחלים, היית צריך ממש לטפס חזק. בזמן הפיתוח כאן להכנת השכונה, כל העסק מולה. והאמת, האמת, המתכנן אמר לנו אז, אנחנו נשמור על העמדה הזאת. זאת אחת מהעמדות שהיו. וגם נשקם אותה וכולי, שמו תפחים וכולי. אני אף פעם לא דמיינתי שתהיה מבוצרת כל כך. כן. עכשיו מישהו בא והוא מסתכל ואומר, בשביל מה צריכים לדבר? תראה איזה ביצורים יש להם פה. אבל זה היה עם שקי חול מסביב. מפה דרך אפר עד למעלה, וכל המפלס הזה גם כן מלא. סליחה, חברים, תסתכלו. מפה המפלס הזה היה פשוט לכיוון, שמהחבר'ה שיושבים פה רואים את הטנקים המצרים על גבעת בית הקברות. וזה טנקים כזה קוטר, וזה יורה לך בום, בום. ואתה יושב פה עם עסק יכול, ואתה מחכה עם הסטים, ואתה אומר, אני אחכה. ואנשים, מה אתה עושה פה? איזה עמדה מצוקמקת אתה יושב? אתה חשוב לאנשים, לפעמים אתה מדמיין, אתה אומר, למה לא קם והלך? לאן ילך? שאלה קודם, חגית, מה זה שביל המורשת? כשהחל משרד השיכון לתכנן את כל המרחב הזה כאן כיישוב חדש וכו' וכו', אז כנציג החברה להגנת הטבע ישבנו ואמרנו שצריך לשמור קשר על כל האתרים של ניצנים הישנה. וזה מי... ארמון, יד האישה הלוחמת, דרך גבעת המיכלים ודרך העמדה ומפה לכיוון בית הקברות. והוא נקרא, הוא שביל סטטטורי. הוא נקרא שביל מורשת, ככה זה נקרא. בשלב הזה פותח השביל הזה שאנחנו מכירים אותו כחלק. אחר כך קצת יש שם להשלמות מאזור האמפי בעצם עד לכיוון הבית ספר שדה. צריך לקבוע מהו התוואי שיושלם, ואז תהיה שביל שאפשר לנוע בו מהאנדרטה יד לאישה הלוחמת, הארמון, וזה שביל, שביל מור. גם צריך אולי לשים לו שילוט, אני לא יודע, אין פה איזשהו שלט? אין, נכון? חברים, אנחנו נתייחס לשער עם שלושת החלקים האלה, ארבעת החלקים. אחד, השער הזה דאבל שתיים, והשלישי, שזו בעצם יצירה. אתמול בלילה לקראת הסיור. החלקים האחרים הם תוספות שנעשו דומים בסגנון, אבל הם לא חלק מהסיפור הזה, ואני רוצה קצת לספר לכם את סיפורו של השער. ואני מתחיל עם ככה שכבר עליתם על זה של צבי עמית ורפי רווה. צבי עמית שהוא מסגר היה כל השנים בקיבוץ, הוא בחור בן 85, הוא איתנו, עבד כל השנים, ולפני מספר שנים שהתחילו ההפרטה בקיבוץ, אז אמרו, תשמע, אתה היית מסגר, עכשיו כבר שפרתה, אז המסגריה יוצאת. מכרז חיצוני, ובעל המסגריה כבר יהיה, זה שינהל, הוא יקרא כבר מנכ"ל המסגריה, והוא כבר היה לקראת פנסיה, אז הוא אומר, טוב, אני אמשיך לרתך ולעשות. זה צבי שיושב בקיבוץ ניצנים? צבי. עושה שם את העבודות ברזל? כן, אם הוא עושה שם, כן, הוא עדיין מרתך, הוא עושה כל מיני. אז הוא בא באחד הפעמים והלך מהחלק האחורי של המסגריה, של המנכ"לות המסגריה, והתחיל לקחת כל מיני חתיכות מתכת, ולשרבב ולעשות, וזה בשעות שלו, כי הוא עכשיו לא מנכ"ל המסגריה, הוא גם פנסיה, הוא עובד רק חלק מהשעות. לא הפסיק לעשות כל מיני דברים, אחרי שהוא סיים את הרוב, היו ערמות, ערמות כאלה. ואז חברים מתחילים לבוא בשבת ומסתכלים, וואו, צבי, איזה יופי, וואו, צבי, איזה יופי. הוא אמר,
פח הברזל שייך לקיבוץ, זמן גם של הקיבוץ והאלקטרודות גם, ואני גם, מה אתם רוצים לעשות מזה? הביאו את זה להצבעה, איפה לשים? היו כאלה שאמרו, בכניסה לקיבוץ. אמרו, לא, אנחנו נרחיב את הקיבוץ מתישהו ונעקור ונשנה. אמרו, בכניסה לחדר אוכל. חדר אוכל ייסגר ואולי לא יעבוד, אז בכניסה לבית הילדים, לא, שמאלה. ואז באו הזקנים, אמרו, חבר'ה, בואו נשים את זה במקום. שכולנו נגיע לשם, ושנגיע לשם כבר לא נתווכח. ולא נלך לשום מקום. אבל זה התקבל. זה התקבל, והביאו את זה לכאן. באמת הם ראוי מהמקום הזה. עכשיו, בואו נתחיל לעבור ולהראות כמה דברים. סיפורו של קיבוץ ניצנים, בינתיים היה להם מפעל הרבה מאוד שנים של כיסאות, שקראו לו... פל טכניקה. קנינו שם כיסאות, אתה זוכר? למחשב. פל טכניקה, פל טכניקה זה מפעל לכיסאות שהיה ביפו, ועוד לפני הקמת המדינה, פלסטיין טכנולוגיה, פל טכניקה. קיבוץ ניצנים קנה אותו בשנות ה-70, והיו לו שנים מאוד טובות, עד שהוא נסגר לצערנו עם התחרות של טורקיה וסין, כבר לא יכלו לעמוד, אז הנה פה את הגלגל שיניים, אבל הוא לא יכל לנתק את זה מהטרקטור של המספו וכו'. וכאן אנחנו רואים כמובן שדה של חיטה, וזה יפה. עכשיו שימו לב פה הבתים של הקיבוץ, הכל פשוט, סולידי. המבנה הזה הוא בית ההנצחה בקיבוץ ניצנים עד היום. זה הדוגמה שלו. ולסדרת הברושים בכניסה לבית בכניסה לבית ההנצחה. באותם ימים לקיבוץ ניצנים היה ענף שנקרא חציבת קורקר. וזה היה סמוך לחוף הים. מה שהיום כשאנחנו מבקרים רואים שם בריכות מי תאום כאלה אגמים של מים. האגמים האלה נוצרו כתוצאה מהחציבה של הכורכר, הגיעו למי תהום. זה היה מפעל של ניצנים ועבד עד 2000 פלוס, והוא נסגר. אז זה פוצ'י וקיצ'ווה וכל החבר'ה שעבדו כאן במחצבה מחצבה של הקיבוץ. ממשיכים הלאה, זאת הפרה גלדיולה. הפרה. זה. בואי נתאם, שתשאלי אותי שאלות רק כמו שאני יודע. כלומר, תשלח לי בפתק, אני אעשה לך ככה, אז תשאלי. לא יודע. לא יודע. המסכה של הרצה. המסכה של הזה. מכל מקום, הפרה יש להם רפת מבורכת וטובה. וזה יוסקה, יוסקה החלוץ, שהוא לוקח את המושך בזרע ומפזר את הזרעים, אתם רואים? והוא ככה זורע. וילדים היו שרים, אלה הילדים, אתם רואים? הרבה פעמים כשאנחנו מביאים פה, פעם מזמנו הייתי מדריך, אז היינו באים פה עם ילדים, ואז ילדים אמרו, תגיד המדריך, מה זה קיבוץ של אתיופים? כאילו, מכל מקום, אנחנו רואים פה את הילדים, ואת יוסקה החלוץ, שלידו הרפת, והילדים היו שרים כל הזמן, יוסקה החלוץ, הוא מאוד חרוץ, יוגורט הוא מכין, מחלב חמוץ, היי, וככה היו מקבלים לגימה, זאת הייתה חוויה. ממשיכים כאן רגע, ואנחנו רואים דבר מעניין. מה רואים? ממשיכים הילדים כאן, הגננת, שהייתה של הקיבוץ, לא של משרד החינוך, מותר לה לבוא בקצר. וגם עד 4:30 היה. הבדיחה הזאת, מותר לה לבוא בקצר, אתם מבינים אותה. אבל כשאומרים למישהו מבחוץ, מותר לבוא בקצר, על מה אתה מדבר? למה אסור? וכו'. הנה הילדים, והילדים, ומה זה? חצי, חצי ילד, ילד חוץ. בקיבוץ תמיד היה ילד חוץ, בכל שכבה זה ילד חוץ. אבל אוקיי. אתה רואה, היום מותר ללכת עם חורים בחצאית. חורים בחצאית וכו'. מכל מקום, אתם רואים את הדברים האלה, באותם שנים קיבוץ ניצנים גם הפעיל את החוף. חוף ניצנים, בעשור הראשון הם הפעילו את זה עד שהרגישו שהם עייפים, אין להם כוח להתעסק עם האנשים, עם כל הסוג של השירות. פרדס, האיחוד לכם חידה. מהו היישוב בארץ, היחידי היום בארץ, שכולו מוקף פרדסים? מה
ניצנים. נכון. שימו לב, אנחנו רואים פה את השער הזה, שהוא מורכב והוא ממש מעניין מבחינת היצירה כאן. מבחינת היצירה, בואו נעשה את הדברים שהכי מוכרים לנו. אתם רואים את המגדל הזה? הוא כבר מוכר לנו. זה המגדל למעלה. יש לנו פה אונייה. מה זה? יפה מאוד, כל הכבוד. כל הכבוד, אונייה שושנה. עכשיו תשימו לב רגע אחד לאומן שלנו, איך הוא לקח את אוניית המעפילים, שזו אונייה מעץ, עם מנוע בנזין וסולר ורעש. אבל השם המקורי, המקורי שלה זה הסוזנה. שמה שונה לשושנה, עוברת. אחר כך, יומיים לפני שנחתה בחוף ניצנים, בכלל נקראה בשם שבתאי לוז'ינסקי. אבל אנשי האונייה, אנשי החוף, לא ידעו ששמה שונה. כי אנשי האונייה בפנים קראו לה שבתא לוז'ינסקי על שם הפעיל שנהרג באיטליה ושמעו. אבל בחוף ידעו עדיין שהיא אוניית שושנה, סוזנה מגיעה. מפה גם השיר המפורסם. שושנה, שושנה, זה על האונייה פה שנחתה בחוף ניצנים. ואיך מתגלגל הסיפור? שאחד מאנשי הפליאם צעיר בן 17 וחצי שהתגייס לפליאם, שאלו אותו כשהוא בא לפליאם, לפלמ"ח, אבל... לפלוגת ים של הפלמ"ח. שאלו אותו, איפה אתה רוצה להתגייס? אמר, מה שתשלחו אותי. אמרו לו, מה אתה יודע לעשות? אמר להם, אני יודע להשיט סירה בירקון. אז אמרו לו, אתה תלך לפליאם. הוא היה בפליאם, והוא היה כאן בליל ההורדה, עם בערך 1,500 איש מכל המרחב שהגיעו לעזור לאוניית המעפילים לנחות כאן בחוף ניצנים. ליל ההורדה הזה היה נחשב מוצלח. כיוון שהבריטים הצליחו לתפוס רק חצי מתוך ה-830 איש, וכ-400 הצליחו לפרוץ את המצור ולהגיע ליישובים פנימה. זה נשבה הצלחה. הוא מגיע לתל אביב, אותו בחור צעיר, ומספר לחבר שלו, אתם יודעים איך קראו לבחור הזה? מוישלה תהילים זוגר. מי זה? דן בן אמוץ. מי זה? דן בן אמוץ. דן בן אמוץ, יפה מאוד. קראו לו מוישלה. מוישלה תהילים זוגר. הסבא שלו היה קורא תהילים כל הזמן, תהילים זכור כל הזמן, והיה מקבל לירה, רובל. ואז הוא סיפר לחבר שלו, חיים חפר, אודות ליל ההורדה בחוף ניצנים, וחיים חפר, הקהל קולמוס, לקח את העיפרון וכתב על המפית את השיר המפורסם על מנגינה איטלקית, עממית. והשושנה, שושנה, שושנה, הסיפור המפורסם הזה. תחשוב, מה עשה האומן כאן? מה עשה האומן? איך הוא העניש את שושנה? בזה שאת העשן שלה לא עשה עשן אגזוז כזה אימתני, אלא פיזר אותו כמו שיער מתפזר, והוא נתן לה אונייה שושנה ועשה אותה אישה, העניש אותה. שמתם לב? יכל לעשות אגזוז כמו שהיינו מציירים שתי אגזוז כאלה דברים. וזה פה נתן לה גם, זה לא הולך, עכשיו ממש שיער כזה מתבדר ברוח של סוסנה. כן, זאת העמדה. זאת העמדה, כן. כן, כאן העמדה. זה עץ שקמה, עצי שקמה. עצי שקמה רבים שישנם פה באזור, אבל נכון שיש פה הרבה מאוד עצי שקמה באזור, אבל איזה שקמה לדעתכם, ממש ככה... זאתי. יפה. אתם רואים את זה? מה זה כאן? כאן הוא שם את הכ"ט בנובמבר, שההוא ש... ההכרזה, Egyptian, no, Argentina, yes, זוכרים? ההוא עם האף ככה מדבר ככה, yes, no, זוכר? אז שמעו ש... אוקיי, יש הכרזה, רוסיה הייתה כן, וכולם יצאו לרקוד. אז הנה הוא שם פה את כולם רוקדים באוויר, אבל הוא הכניס את הגזבר ואת האקונום עם הרגליים לקרקע, צריך לקום בבוקר, לנהל את העניינים, השאר יכולים לרחף.